אני לא חושבת שטוב לו. ככה לבד, אולי נביא לו צעצוע? אז אולי תגיד לי מה אתה רוצה וזהו? אפשר לצייר לו עוד דגים, חברים, משפחה, אלמוגים ובית. לשחרר אותו? בוא, אני הולך לשאול את האישה הזאת. סליחה, גברת, את יודעת אולי איפה הים? הים התיכון? כן, את הולכת כל הזמן ישר בארלוזוב ומינה, ואז עוד פעם ישר עד הים. הולכת איפה ישר? בארלוזוב את לוקחת... את הולכת לשם לבד? לא לבד, אני ואח שלי ביחד. מה יש לכם לחפש בים? אנחנו רוצים לשחרר אותו. זה נחמד. לאן את הולכת? זה בכיוון השני. איך קוראים לכם? לי קוראים נועה איצקוביץ' ולאחי עומר איצקוביץ'. לדג? אין לו שם, הוא הדג של עומר. איפה אתם גרים? ברחוב עומר 12 בגבעתיים, ממש ליד הגנים הגדול עם המזרקה והסקלים וכמה... או, כמה מדברת? מה עם אח שלך? הוא לא מדבר בכלל? הוא לא אוהב לדבר. גם אני לא. אבל מוכרחים, ככה זה. טוב, הנה, הגענו, הנה הים. רגע, למה זה לא בבית ספר? הכל היה מלא מים, ושחררו אותנו. ולמה את לא בעבודה? אני בעבודה? למה את עובדת? אני עובדת בלהיות עם אנשים בודדים. אז את עובדת בלהיות עם ילדים כמונו. כמו הבייביסיטר שלנו. יעל? לא, אני עובדת רק עם אנשים בודדים. זאת אומרת, מבוגרים כמו אבא ואמא שלכם? איזה עבודה מוזרה. בואו ניפרד ממנו. אתם ראיתם אולי שעון חשוף כזה? אני
ראיתי אותו כדי להתקלח ואני לא מוצא אותו עכשיו. מה, את כאילו אמא שלהם? מה, אתה רוצה להיות אבא שלהם? מה? לא, אני רק מחפש אותה. מה אתם עושים פה עם דג זהב? למה זה עניינך? אני מצליח. שחררים את הדג שלנו לים. חבר דג שלו מת, ועצוב לו לבד. אז עומר הציע לשחרר אותו פה. ככה הוא יוכל למצוא שוב חבר. שחרר דג זהב בים? דגים כאלה חיים רק במים מתוקים, כמו מה שאנחנו שותים. תשחררו אותו כאן הוא ימות. אבל המציל, אתה בטוח שהוא ימות? עומר, חכה! אני לא רוצה ללכת הביתה. עומר, תחכה לי, אני רוצה להישאר כאן. אני רוצה להישאר כאן. אני לא רוצה לחזור הביתה, בכלל. שואל את המציל? מציל! איפה יש ים בשבילו? תראו ילדים, אני צחקתי. לא יודע למה צחקתי, זה לא מצחיק, אבל אני לא המציל. אפילו את עצמי אני לא מציל. בחורף אין מצילים, בגלל זה לא הולכים לים. אז למה אתה רטוב? זאת אומרת, אני רטוב כי התקלחתי. פתאום כל המניות התחילו לצנוח, בנקים קרסו ושמתי כל כך הרבה כסף, כל כך הרבה כסף. כמו מטומטם. איבדתי את הבית שלי. מה? אין לך איפה לגור? יש לי איפה לגור. ואין לי איך לשלם על הבית. צריכים לקחת לי אותו. אשתי כבר בבית, עם תינוקת בבטן. כל כך הרבה זמן רצינו את הילד הזה. כמו מטומטם, הפסדתי הכל.